סקירת ספיירית. ובפינתנו מתוקים. יש לנו כבד. 2 שקיות מספרינגלס. ספרינקלס פרינגלס. יופי, אוקיי. שתיהן ביחד עלו 60 שקל. כל אחת 30. אוקיי, שקית ראשונה. כן. דבר ראשון, כתמי שומן. זה כבר דבר טוב. וואו, דונלד סורר, נהדר. לא לגעת. דבר שני, איזשהו, נראה כמו סינבון או משהו כזה. כן, סימון. סינבון, נראה נחמד מאוד, גם גדול. אוקיי. וואי, דבר הבא זה שקית עם הרבה מאפים. וואו, זה אחד יפה. יואו, זה כמו פפיון כזה. לא פפיון. כן, זה פפיון. וואי, זה מהמם. זה גם עם שוקולד נראה לי. ועוד אחד זה לא הרבה, זה 2 גדולים. עוד אחד ממש ענק, קורסון כזה. וואי, נראה טוב. ממש טוב. זה לא הכל. אוקיי. דבר הבא, וואי, זה נראה לי משהו עם ריבה. לא, זה עם שוקולד, זה הפוך. לא, זה עוד דונלדס. 2 דונלדסים יש. רגע, שנייה. יש כזה וכזה. נהדר. וואו. אוקיי. איזה יפה, הסתכלו את הקופסה. קופסה. נהדר. איזה יפה. כמו תנור כזה. תראו, זה כמו תנור. אני פותחת. תפתחי את הבא. אנבוקסינג. וואו. אומייגאד. יש פה קפקייק כזה של לוטוס עם קרם לוטוס ועוגיה. אומייגאד. זה אחד היפים. וואי. לא יודעת כמה טעים, אבל זה במדד הנראות 10. אומייגאד. כזה, זה כאילו נראה לי מין ציפוי שוקולד ורוד כזה. מהמם. נשים את זה פה. אוקיי. יופי, רגע. ננקה את השולחן שלנו. נהדר. ניקינו הכל. שקית הבאה, גיא רצתה לעשות אנבוקסינג. אוקיי. אז גיא בבקשה קריינית. שיראו אותך אבל. וואו. קופסה ראשונה. וואי, יש הרבה קופסאות כאלה. דקה. טוב, איך פותחים? עדיין לא הבנתי בדיוק איך פותחים. הנה, מפה. וואו מייגאד. אוקיי, כאן. כאן יש 4 קפקייקים. אוריו. קינדר בונו. לא קינדר בונו. סתם קינדר כזה, מגניב. וואי, יפה. תביא, אני אעשה. רגע. סקריות. אמא, אני אעשה סרטון. כזה עם סוכריות גם. זה קליקים מיני קליק. אוקיי. אוקיי, זה כבר שווה 30 שקל, אני רק אומרת. נקסט קופסה. קופסה נקסט. אוקיי. עוד אחד. אוקיי. בוא נראה. רגע. טוב, יאללה, גיא תפתח. אוקיי. ASMR עם החוסר ציפורניים שיש לך. וואו. אוקיי, זה קצת נשבר פה, אבל... קצת הפוך. קצת הפוך. בואו ננסה לעשות אותו יפה. רגע, לפני שאתם תראו. עכשיו זה יפה. הידיים שלי גם נורא יפות. תסתכלו. נורא יפה. נראה טוב גם. כזה גבוה. קצפת טעימה. כזה גבוה. איכותית. אוקיי. עם קינדר. אוקיי. קופסה אחרונה. יש עוד קופסה? וואו. אוקיי, זה הכי שווה בעולם. זה בעצמו שווה 50 שקל. 3 עוגיות מושחתות. וואי, זה עם שוקולד לבן בפנים. זה עוגיית אמסטרדם. זה סוכריות, ספרינקלס. ויש פה שוקולד צ'יפ. שוקולד צ'יפס שלי. אף אחד לא נוגע לי בשוקולד צ'יפס. אומייגאד, אוקיי. מהמם. כמה זה שווה נראה לך כל הדברים האלה? כל זה? כל השתי השקיות ביחד. כמה כסף? כן. איזה 120 שקל. משהו כזה, יש מצב. טוב, ביוש.